הוא שם דוד, לא הכרתי אותך, אני מבקש אותך מהחילה. כל הזמן צמצמתי אותך, רצית להישאר לילות שלמים. לא רצית להפסיק ללמוד. הייתי אומר לך, לא, תלך לא אמרתי טוב את עצמו, אבל תפסיק להיות חסר רגישות. אני במשך 20 שנה נסעתי כל שנה למירון, ללג בעומר. באחד השנים אני גם הייתי בכזה מפולת של אנשים, ונמחצתי שם בין האנשים. זה היה הרגע הכי מפחיד בחיים שלי, ומאז לא חזרתי יותר.